תראו, בטח שמעתם על זמיר כהן, רבי זמיר כהן. שימו לב לאן הדברים מגיעים, וזה ממש מצריך התבוננות. ראו. הקטע הכי עצוב שכביכול זוקפים את זה לרבי שמעון בר יוחאי. ועכשיו שימו לב למה הבורא קבע שמשהו הוא רע. הוא קבע חוקי טבע שמגדירים שזה רע, כדי שנבין לא לעשות את זה. מי שהיא כתבה פה זה מחמם את הלב, השם יברך את כולם ושמשמור. אמרנו רחמנא ליצלן, שמת לב תמיד אחרי ל"ג בעומר, כבר כמה פעמים ברצף שהיום למחרת פשוט שרב, ממש חם. כל פעם אחרי העברות החורבן האלה, יום שלמחרת חום אימים. נראה כאילו האל מדבר איתנו במידה כנגד מידה. שמת לב לזה? חוץ מזה, אולי תגידי שהחוויה הזאת היא חוויה אישית שלי. אולי אף פעם אצלכם זה לא קרה. מסיבות כאלה ואחרות, אולי אצלכם נעים עכשיו, יום לאחר השריפה. אבל תחשבו שנייה, למה האל הגדיר שכשמבירים אש, במיוחד אם מבירים עצים, זה עושה חורבן, זיהום ונזק סביבתי. זה גורם אף למוות, נכון? כמה מקרים של מוות ממשי נגרם כאילו אנשים נשרפו עד שהגיעו המכבי אש, עד שזה... למה? למה השם קבע שאש זה דבר שהוא בוער וכל כך מסוכן? תראו כמה, לפני 6 שעות, לפני 9 שעות, לפני 48 דקות, כמה בעיות של שריפה לפני שעה, לפני שעתיים, כמה חורבן, כמה נזק סביבתי רק מהתחום הזה שתראו. במערכת הכבאות סבורים כי שריפות רבות נגרמו מרשלנות של חוגגי ל"ג בעומר. בתים נשרפו. כמה חורבן לכל הרוחות. עכשיו אם היינו מתבוננים שנייה אחת, למה אלוהים קבע שאש היא מסוכנת, אש בוערת פה בעולם, זה דבר שגורם נזק? אם היינו מבינים שהחוקים הללו באו לכוון אותנו, לא היינו חוזרים על הטעות הזאת עוד פעם. עכשיו, הגז שמשתמשים בו, גז בישול, הוא לא פולט אשן כל כך מסריח, אבל מה עושים את המדורות? עושים אותם על עצים שפולטים גז ממש ממש מסריח, מחניק, מזהם את האוויר, הורס משאבי טבע. ולמה? למה זה ככה? כי חוקי הטבע מכוונים אותנו מה הוא לא רוצה שנעשה, ומה הוא כן רוצה שנעשה. זאת אומרת, יש כמה וכמה חוקים שמגדירים זה ראוי לעשות, זה לא ראוי לעשות. לכן הוא קבע את החוקים האלה שמגדירים שאש זה דבר מסוכן, רע, מזיק, ממשיך מוות לעולם, מחלה את החומר, מזהם, עושה נזק סיבתי. כעת נוכל להבין את הציווי לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. שלא מדובר רק ביום השבת, אלא שביום השבת במיוחד על אחת כמה וכמה שלא להעביר אש. אבל יש לשאוף שכל השנה יהיה עולם שכולו שבת. עכשיו גם בעולם שכולו שבת עדיין יכתפו פירות לאכילה, יכתבו, אך לא יעשו חורבן. בערה איש בר לא ידע, הבחינה הזו תיעלם מהעולם. כמו שחכמים אמרו שלעתיד לבוא, היום אם בקולו תשמעו, יהיה עולם שכולו שבת. שביתה מחורבן של עברה וחשמל, שהם בעצם, כמו שאמרנו, מוציאים את החומר מאיזון וגורמים לו להתקלות. אפילו חשמל, אם תשימו לב על מנורה כתוב, יכולה לפעול כך וכך שעות. למה? למה רק כך וכך שעות? כיוון שגם החשמל, למרות שהוא רוחני בתוך החומר, כשהרוחניות לא מאוזנת, אפילו המבנה הגשמי יוצא מאיזון. רואים, פתאום נהיה לו קצר, הוא כבר נשרף, לא מסוגל לפעול יותר. פיזית. זאת אומרת, זה שיעור מאלף לדעת מה לא נכון לעשות. אפילו חשמל מזיק. אם יש לך עכשיו שאלה, אני אוכל אוכל מבושל באש, בסדר? אני קשה לי לאכול בשר, אני רוצה לעבור עכשיו לקטניות, דברים שזה לא מעולם החי, ואוכל מבושל. אני יוצא מזה בהדרגה. ברור שתעדיפו לבשל בכלי חשמלי ולא בכלי של אש. כי החשמל גם ככה, חברת חשמל מייצרת חשמל, אז אתה משתמש בחורבן שקיים כבר. זה פחות גרוע מאשר לייצר חורבן נוסף. אבל עדיין, שאיפה. בעתיד צריכה להיות לא להשתמש לא בעברה של אש ולא בחשמל, שמוצאים את החומר מאיזון, גורמים נזק סביבתי.
ברוך אדוני לעולם אמן ואמן, שנזכה לחיות כרצון הבורא. אחר כך שסיימתי לערוך את הסרטון, ראיתי את הדף הזה בוויינט שמדבר על גל חום קיצוני, יותר מ-40 מעלות ברחבי הארץ. יחזו את זה עקב התחום הזה של הבערה בלג בעומר. זאת אומרת שאני לא היחיד ששמתי לב לזה, שלאחר השריפות בלג בעומר, בר מינן, מה שהיו עושים עד היום, למחרת בתקופה הזו היה נוצר חום אימים. פשוט צריך להתחיל לשים לב, ריבונו של עולם ממש מדבר איתנו דרך חוקי הטבע שהוא קבע בעולם. לא שייך להמשיך לעשות את החורבן הזה, בוודאי זה לא רצון הבורא אם הוא קבע את כל החוקים האלו, ובטח שרבי שמעון בר יוחאי לא תכנן שיעשו כזה חורבן. באתר של רשות באר שבע הם כתבו איסור מוחלט על הבערת מדורות עקב שריפות שהחלו ברחבי הארץ, זאת לאור גל חום קיצוני שפוקד את אזורנו. לכן ארגון כבאות והצלה מבהיר כי הבערת מדורות אסורה לחלוטין. להנחיות כבאות והצלה מצטרף ראש העיר לתושבי באר שבע: אנו בעיצומו של גל חום קיצוני, בשעות אלה מתחוללות שריפות ברחבי הארץ, אנו מבקשים מכם להישמע להנחיות כבאות והצלה ולהימנע לחלוטין מהבערת מדורות. החום הקיצוני היום יכול להפוך כל מדורה לשריפה מסכנת חיים, נא גלו אחריות. אשרי עם ישראל שמבינים חוקי הטבע באו לכוון אותנו. אם זה גורם נזק, אז לא לעשות את החורבן הזה.